תשמעו סיפור שבאמת הביא לי את הסעיף השבוע על איך השלטון המקומי ממש מתאמר באוכלוסיות הכי חלשות שיש לו. יש מלא אנשים שחיים על קצבאות ביטוח לאומי. קצבת הבטחת הכנסה, השלמת הכנסה, נכות, מה שאתם לא רוצים. חלק מהקצבאות האלה מעניקות פטור מארנונה. זה יכול להיות פטור של 30%, 50%, 70%, אפילו 100% במקרים מסוימים. יש רק בעיה אחת. כל האנשים שחיים על קצבאות, הם צריכים כל שנה מחדש ללכת לרשות המקומית ולהגיש בקשה לקבל פטור. השבוע התקיים דיון בכנסת סביב הסיפור הזה. הגיע מנכ"ל הביטוח הלאומי, מאיר שפיגלר, ואמר את הדבר המדהים הבא. אני ביטוח לאומי מעביר לכם את המידע על מקבלי הקצבאות כל חודש. למה הם צריכים להגיש בקשה לפטור? פשוט הוציאו להם חיוב יותר נמוך. למה זה ככה? יש לזה סיבה. העיריות יודעות שאם הם יחייבו את הציבור להגיש בקשה, חלק מהאנשים לא יגישו אותה למרות שהם זכאים. חלק פשוט לא יודעים שהם זכאים. חלק לא יודעים טוב עברית. חלק לא מסתדרים עם פסים ובירוקרטיה או שאין להם זמן כי החיים שלהם קשים מספיק. ולכן, הם פשוט לא מגישים בקשה. והרשויות המקומיות חוסכות כמה גרושים. אין שום סיבה שזה יעבוד ככה. זה יכול להיות אוטומטי לחלוטין. זה אוטומטי לחלוטין בחברת חשמל, זה אוטומטי לחלוטין בתאגידי המים, ויש גם כמה רשויות מקומיות שלקחו את זה על עצמן לעשות את זה אוטומטי. אשדוד, נתניה, ראשון לציון ויש אחרות. זה צריך להיות ככה. ארצי. זה בידיים של שרת הפנים איילת שקד. מילה אחת שאלה לשלטון המקומי, וכל הסיפור הזה משתנה, ורשויות מקומיות יפסיקו להתעלל בציבור הכי חלש שלו. היי, אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. הערב בתוכנית שלנו, תכף נארח כאן את פרופסור מנואל טרכטנברג, מי שעמד בראש הוועדה המיתולוגית ההיא. נדבר איתו על מחאת הדיור, על מה הממשלה יכולה לעשות בשביל להתמודד עם המחירים העולים, והאם נראה מתישהו מחאה חברתית חדשה. בינתיים, התיירים חוזרים. אולי. בשבועיים הקרובים הממשלה מתכוונת להקל על המגבלות בכניסה לישראל, מה שאמור להחזיר את התיירים לכאן, וישר מעלה מחדש את הציפיות של עובדי הענף הזה לחזור סוף סוף לעבוד. וגם, החלק השני שלנו במסע אל מאחורי הקלעים של כלכלת הקפה. והפעם, למה כוס קפה אחת עולה 40 שקלים, והאם הייתם קונים אותה? אבל לפני הכל, אנחנו פותחים במתיחות סביב אוקראינה. ממש לפני זמן קצר, נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, אמר שלהערכתו פוטין נפלוש לאוקראינה כבר בימים הקרובים. הנה. בואו נגיד עכשיו שלום לשליחנו באוקראינה, איתי בלומנטל, ערב טוב איתי. האם ברחובות קייב האווירה עדיין רגילה כמו לפני כמה ימים, למרות הדברים של ביידן, או שמשהו השתנה ביממה האחרונה? ערב טוב, שאול. אז כאן בקייב צריך להגיד השגרה נמשכת כרגיל, אבל כן, שיחת היום שוב פעם, אחרי שכבר היינו בסרט הזה גם בתחילת השבוע, כולם מדברים על החשש מפלישה רוסית, והפעם זה הופך ונהיה הרבה יותר מוחשי. נגיד את אירועי הבוקר הזה, כאשר המורדים, הפרו-רוסים, טוענים שהצבא האוקראיני ביצע לעברם ירי. אנחנו מדברים על מחוז דונבאס, באותה חבל ארץ, אותה אישות עצמאית שהגדירה את עצמה שלא שייכת יותר לאוקראינה. והאוקראינים מצדם טוענים שמדובר בפרובוקציה של הרוסים, כלומר אולי רצון בסופו של דבר למצוא איזשהו טריגר שהוביל את הרוסים להתחיל בפלישה. נגיד לפני זמן קצר שגרירות ארצות הברית בקייב מאשימה את הרוסים באותה מתיחות, באותה מתקפה, וכל הדברים האלה גורמים להרבה מאוד לחץ ומתח כאן בקייב. אנחנו נזכיר, אתה לפני כמה זמן הראיתם את נשיא ביידן, אז הוא אומר שהפלישה מבחינת ארצות הברית יכולה להיעשות בתוך ימים ספורים. יש הערכות שמדברות שזה יקרה כבר בתחילת השבוע הבא. ואולי לסיום, כרגע המצב הוא שהרוסים, משרד ההגנה הרוסי מעדכן מדי כמה ימים על כך שהוא משיג את כוחותיו מגבולות אוקראינה בסיום של אימונים כאלו ואחרים. אז המצב נכון לעכשיו הוא שיותר מ-150 אלף חיילים רוסים נמצאים מסביב לאוקראינה, גם בגבולה המזרחי, גם בגבולה הצפוני וגם בגבולה הדרומי. כן. כלומר, במידה ופוטין ירצה לפלוש, הוא יכול לעשות את זה בתוך זמן מיידי. כולם מחכים לראות כיצד יתפתח מכאן, מקייב. איתי בלומנטל, שליחנו לקייב, תודה רבה, תמשיך להתקן משם. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה
עליית המחירים מזרזת את עליית הריבית, ועליית הריבית תייקר את המשכנתא. האם זה מה שיצנן את שוק הדיור הרותח, או שרק יעיק על הנטו של מאות אלפי ישראלים? הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. סטנדרט גבוה, בלב נוף, עוצר נשימה. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות. עידן, קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. תחזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. תכנון ועיצוב הדירה כבקשתכם. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות. עידן, קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. מה נותנים היום? מתי? היום. בערב. מתי? אחרי החדשות. ספציפי, אחרי החדשות. אחרי החדשות יהיה זהו זה. איך ידע? היום אחרי החדשות. היום, אין אמר. יום חמישי. יום חמישי אחרי החדשות. כולנו רוצים להיות הכי בריאים שאפשר, אבל תכלס, למי יש זמן לזה? אולי הכי טוב לקבל מילה של רופא. חמישה רופאים יוצאים לקבל תשובות, להפריד בין שמועות לעובדות ובין טרנדים למדע. תוצאות יהיינה מטלטלות. או שלא. מילה של רופא, סדרה חדשה, הערב, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. האפליקציה של ווינר, יותר כלים להרוויח. ווינר בסלולר, לא תשלח. איך תיקח? סובלים מבריחת שתן, תחבושות ותחתוני ספיגה בריז, ליותר שעות של שקט. בבית נפגשנו עם חברים, אבל רצינו יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. כל פתרונות המימון לרכב. מימון. מ-20,000 שקלים ועד מימון מלא. מימון. כל מוביל, כל מימון. בזכות MyHeritage מצאנו משפחה שלא ידענו על קיומה. MyHeritage COIL. אני סמית בכים, בקרוב אצלכם. פרש סודה, במשלח עד הבית. SodaStream, the fresh way to drink. אני לא זורקת, אני מחזירה. כי כשאני זורקת בקבוק לפח, אני זורקת על הסביבה. אבל כשאני מחזירה אותו לסופר, הוא חוזר אל היצרן, הוא מתמחזר. חוק הפיקדון הורחב, ומהיום הם מחזירים גם בקבוקי שתייה גדולים דרך נקודות המחירה. מקבלים בחזרה את דמי הפיקדון ושומרים על הסביבה. כי הסביבה ואני זה קשר רב פעמי. אז מחירי הדירות ממשיכים לעלות ולעלות יותר מ-11% בשנה. וגם המשכנתאות בסי, כי כשהמחירים עולים, אז אנשים שגם ככה מתכננים לקנות דירה מתישהו, עושים חישוב עם עצמם ומחליטים להקדים את הרכישה ולקחת משכנתא עכשיו, כי אחרת המחירים עוד יעלו בהמשך. יש רק בעיה אחת עם כל הסיפור הזה, כל המשכנתאות האלה עלולות מאוד להתייקר בקרוב. קחו קצת נתונים שמעודכנים לסוף 2021. הישראלים יושבים על הר ענק בגובה של 464 מיליארד שקל של משכנתאות, כמעט חצי טריליון. כל עוד הריבית נמוכה והאינפלציה נמוכה, אנשים שלקחו את המשכנתאות האלה עשו את הדיל של החיים שלהם, כי ההחזר החודשי הוא בשפל כל הזמנים. אבל זה עומד להשתנות. בתכלס זה כבר התחיל להשתנות. ההחזר החודשי כבר התחיל להתייקר. שליש מהמשכנתאות האלה צמודות למדד. ומאחר שהמדד בשנה האחרונה עלה ביותר מ-3%, זה אומר שגם החלק הזה של ההחזר החודשי של המשכנתא נמצא בעלייה. אבל זה לא נגמר פה. הבנק המרכזי בארצות הברית עומד להעלות שם את הריבית, ייתכן שאפילו בחצי אחוז כבר בחודש הבא, וזה לא ייגמר בזה, יהיו עוד העלאות ריבית בהמשך השנה. וכשהבנק המרכזי בארצות הברית יתחיל להעלות את הריבית, מתישהו גם כאן אצלנו בנק ישראל ייאלץ להעלות את הריבית. שני שלישים מהמשכנתאות פה בארץ נמכחו בריביות משתנות, רובן כאלה שצמודות לריבית הפריים. ברגע שריבית בנק ישראל תתחיל לעלות, גם החלק הזה של המשכנתא יתייקר. וככל שבנק ישראל יעלה את הריבית בצורה משמעותית, גם ההתייקרות תהיה משמעותית. כך נראה העתיד הקרוב.
לפני כמה חודשים בנק ישראל שחרר את המגבלה שהייתה על ריבית הפריים, והיום אנשים יכולים לקחת עד 2/3 מהמשכנתה שלהם צמודה לפריים. רבים מהם עשו זאת. כך שאם ריבית בנק ישראל תתחיל לעלות בקרוב, בנק ישראל יהיה אחראי במו ידיו להתייקרות המשמעותית הזאת של המשכנתה של רבים. שיהיה לנו בהצלחה. אנחנו נשארים עכשיו בענייני יוקר המחיה, ואני רוצה להגיד שלום למי שעמד בראש הוועדה שניסתה בין היתר להתמודד גם עם יוקר המחיה, והיום עומד בראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, פרופסור מנואל טרכטנברג. ערב טוב. ערב טוב, שאול. פרופסור טרכטנברג, ראינו את הממשלה מציגה בשבוע שעבר תוכנית כלכלית מאוד מאוד חלקית, שנותנת מענה מאוד נקודתי לחלק קטן מאוד מהציבור מול המחירים הגבוהים. האם לדעתך זה ניסיון פופוליסטי להתמודד עם המחאה, או שבאמת עדיף בכל פעם פשוט לשחרר איזו תוכנית קטנה נקודתית לציבור, ואחרי זה להביא עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת? טוב, זה ברור שצריך לטפל טיפול שורש בבעיות היסוד שמלוות אותנו כבר הרבה זמן. אז בראש ובראשונה מחירי הדיור, שמענו אך השבוע על עליות מחירים של יותר מ-11% בשנה החולפת, שיא שלא נרשם בארץ דומני 20 שנה, וזה on top, כן, בנוסף לעליות מחירים מתמשכות מאז אותה מחאה של 2011, שיותר מהכפילו את מחירי הדיור. לשם התוכנית חלקית נקודתית לא תעזור. ויש גם בעיות עומק, לא בעליות המחירים, אלא ביוקר המחיה, ברמת המחירים, ששוב פעם היא גבוהה, והיא מלווה אותנו כבר הרבה מאוד זמן. ואני תכף אגיע לדיור, אבל לפני זה, מבחינת יוקר המחיה הכללי, אלה דברים שהממשלה יכולה לטפל בהם, או שאנחנו פשוט, אתה יודע, זה גדול עלינו, אנחנו כלכלת אי, מדינה קטנה, לא סוחרים עם השכינות שלנו, אולי פשוט אי אפשר לפתור את זה. אז אין דבר כזה שאי אפשר לפתור, בטח במדיניות כלכלית חברתית, אבל בוא נפרק את זה. אוקיי. יש מצד אחד את עליות המחירים שמתרחשות בעולם, שמגיעות גם אלינו, מזה אי אפשר לחמוק, אפשר למתן, אפשר בהזדמנות החגיגית הזאת להפעיל ביתר סט את הרשות לתחרות, שהענקנו לרשות הזאת את הכלים, כן, בעקבות המחאה של 2011 למדיניות הרבה יותר פרואקטיבית, ומשום מה הרשות לא השתמשה בהם כראוי, נקווה שמכאן ואילך כן. ואותה הזדמנות לפרק את אותם מוקדים של כוח שוק שחונקים את המשק בכמה נקודות קריטיות. אבל מעבר לזה, חלק ניכר מיוקר המחיה במדינת ישראל מקורו בממשלה, במדינה. לאמור, היוקר כמובן בדיור, אבל נשים את זה בצד כרגע, החינוך במדינת ישראל שאמור להיות חינוך חובה חינם, הוא לא חינם, הוא עולה לכל משפחה צעירה הרבה כסף. הבריאות, חוק בריאות ממלכתית, שאמורה להיות גם חינם לכל המבוטחים, היא לא חינם. היא חינם אם אתה מוכן לחכות חודשים ארוכים לכל פרוצדורה, זה חדל להיות חינם. התחבורה לא חייבת להיות חינם, אבל כיום כל משפחה בישראל שלא גרה בצנטרום, כן, חייבת שתי מכוניות. זה מאוד מייקר את יוקר המחיה. כל האלמנטים האלה הם בידי הממשלה לעשות, ולא רק לתלות במה שקורה בחוץ לארץ שקורה. אז אני רוצה לשאול אותך, פרופסור טרכטנברג, כי כשאתם ישבתם בוועדה שקרויה על שמך, המנדט היה באמת להביא איזשהו שינוי בסדרי עדיפויות. ואתם עשיתם כל מיני דברים, נתתם גני טרכטנברג מגיל 3 וכולי וכל מיני דברים, אבל סדרי עדיפויות לא השתנו בענק. עכשיו נשאלת השאלה, אם אפילו אחרי מחאה חברתית כל כך גדולה כמו 2011, וועדה ציבורית עם מנדט רחב שיושבת, לא הצליחה ממש לטלטל את סדרי עדיפויות, האם זה בכלל הגיוני לצפות שמשהו כל כך גדול יקרה עכשיו? תראה, חלק זה סדרי עדיפויות, אבל חלק אחר, יש משהו שצריך להשתנות. אי אפשר, מה שנקרא באנגלית free lunch, כן? אין ארוחות חינם. אם אנחנו רוצים יותר שירותים חברתיים שהממשלה תעניק לאזרח ולא יצאו מהכיס, אם אנחנו רוצים שבתחום הדיור המדינה לא סתם תשחרר קרקעות, אלא גם תשקיע
בשירותים הנלווים, כן. כדי שהרשויות המקומיות ירצו לבנות בתחומם, כל זה עולה. Mm-hmm. וכדי שהמדינה תוכל לשלם על כך, צריך הכנסות ממיסים. משום מה השתרשה אצלנו התפיסה שאפשר, אתה יודע, גם בגם, אין דבר כזה. אתה רוצה יותר מכל אלה, וצריך יותר מכל אלה, וה-OECD, שנותנת לנו ציונים גבוהים בקשרים מסוימים, עושה לנו נו-נו-נו כל פעם על כך שאנחנו לא משקיעים מספיק בתשתיות, כן. לא בחינוך, וכך הלאה, נצטרך גם לגבות מיסים לצורך זה. לא יעזור כלום, ואת המסר הזה, שאף פוליטיקאי מדינת ישראל לא מוכן להישיר מבט לציבור ולהגיד, מישהו צריך להגיד. אז אני רוצה שנייה לאתגר אותך בעניין הזה. אני חושב שהפוליטיקאים לא רוצים לעשות את זה לא רק בגלל אידיאולוגיה כלכלית, אגב, לגיטימית לגמרי, אלא גם בגלל שאני חושב שהציבור לא ייתן להם. הציבור, אני לא חושב, מוכן לשמוע על איזושהי העלאת מיסים, זו דעתי. השאלה, מה עם חלופות? כמו למשל, להגדיל את מספר משלמי המיסים, כלומר, להתחיל לטפל בהשתתפות הנמוכה של החרדים, או לחילופין, לקצץ עמוקות בתקציב הביטחון ולפנות הרבה מאוד כסף שילך לדברים אחרים. האם את הדברים האלה אפשר לעשות? אז קודם כל, החלק הראשון, ובוודאי כן, וזה חלק מההמלצות, וזה חוזר על עצמו כל פעם, כנראה שאין את הרצון הפוליטי להתמודד עם מה שצריך כדי, מה שיקרה, להרחיב את בסיס המס. אני לא רוצה מס הכנסה יותר גבוה, זה לא נכון, זה פוגע בתמריצים. הרחבת של בסיס המס, כן. גם בארץ, הרי יש חוק מס חברות. אתה יודע, שאול, שמס חברות, השיעור המלא שלו, משלמים רק העסקים הקטנים. כן. עסקים הגדולים, איכשהו מצליחים לשלם הרבה פחות. למה? אוקיי? אז בוא, את אותם מיסים שישנם, כן, תחיל אותם על כולם בצורה שוויונית, בטח לא הפוך. אז אני אומר, רצון פוליטי צריך כדי לבצע את הדברים האלה שמתבקשים. לגבי תקציב הביטחון, כן. אז אפשר לדבר, אפשר להגיד שכיום אני בפוזיציה בדיוק. אחרת, אבל תראה, אני חושב שהיכולת לקיצוץ משמעותי בתקציב הביטחון, שיעשה הבדל mm-hmm. בסדרי עדיפויות ברמה הלאומית, היכולת הזאת היא מוגבלת. כן. ולכן אני לא הייתי תולה תקוות דווקא בכיוון ההוא. שאלה אחרונה לסיום, פרופסור טרכטנברג. מה לדעתך יקרה כשהריבית תתחיל לעלות והמשכנתאות יתייקרו בבת אחת? אז קודם כל הריבית צריכה לעלות, ומוטב שעה אחת קודם שלא ניגרר ולא נהיה במצב של ריביות שליליות משמעותיות, כי האינפלציה, מה לעשות, כן. עולה מעלה ראש. אכן הריבית תעלה, אבל היא לא תעלה בצורה דרמטית, עד כדי כך שזה יציב סכנה בפני הן האלה שקיבלו את המשכנתאות והן למערכת הפיננסית. צריך לעשות את זה בצורה הדרגתית, כך שהמערכת תוכל להקל את זה מבלי לסכן אותה. ויהיה מעניין לראות אם העלאת הריבית תצנן קצת את שוק הדיור, ימים יגידו. פרופסור מנואל טרכטנברג, כרגיל, היה בספק. תענוג כן. לדבר איתך, יושב ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי. תודה רבה. תודה לך, שאול. עם דעיכת הגל החמישי, הממשלה מתחילה להקל במדיניות הכניסה והיציאה מישראל. הדיבורים על ההקלות גרמו לזינוק של מאות אחוזים בהזמנה של טיסות לחול, וגם מפיחים תקווה מחודשת בליבם של עובדי ענף התיירות הנכנסת, שכבר שנתיים פשוט לא עובדים, ומקווים שהתיירות הנכנסת בדרך. הכל בכתבה של שרון עידן. מסתמן שזו בצורה של ממש. אם לא יהיה שינוי של הרגע האחרון, בעוד פחות משבועיים, תהיה פתיחה משמעותית של השמיים, גם לתיירים וגם לישראלים. מדינות כמו ספרד, כמו צרפת, כמו סיישל, פורטוגל, מדינות שכבר לא אדומות, והציבור בהחלט מברר האם ניתן לטוס אליהם, מחפש לטוס אליהם, מזג האוויר יכול להיות רלוונטי, במיוחד לסיישל. הנתונים מעניינים מאוד, כי מהרגע שהכיוון השתנה, הרבה מאוד משפחות בעיקר החלו להתעניין ולהזמין. היעדים מפתיעים והמחירים נמוכים משמעותית מבעבר. חברות התעופה מעוניינות מאוד למלא את המטוסים. אנו צופים ב-24 שעות האחרונות גידול משמעותי של מאות אחוזים בהזמנות משפחתיות לפסח בחול. אנחנו צופים שהמגמה הזאת יימשך. ישראל הוסיפה ללוח הטיסות יעדים חדשים,
כגון קטניה בסיציליה, לפקדה ביוון וזנזיבר, בנוסף ל-30 היעדים הקיימים. אז מה צפוי להשתנות? מסתמן כי בדיקת הקורונה בחול החוזרים לארץ מכל היעדים בעולם תבוטל, מתווה המדינות האדומות יימשך, למרות שבשלב זה אין כלל מדינות אדומות. ככל שיתגלו וריאנטים חדשים ויהיה צורך, משרד הבריאות יכריז על מדינות אדומות בהם התגלה הווריאנט, וכללי הבידוד מהמדינות האלה והבדיקות לפני ההגעה מהן יהיו שונים משל השאר. גם בדיקות ה-PCR בנתב"ג יימשכו לכלל הסקטורים, כולל למחוסנים, אבל מדיניות הבידוד של ה-24 שעות לחוזרים לארץ ככל הנראה תישאר ואולי תצומצם. אני מקווה מאוד שזה אכן יביא לאיזשהו מימוש. אנחנו לאחרונה נהנים מטפטופים של תיירים פה, אז אנחנו שומעים את השפות על קצה המזלג, אבל אנחנו מחכים לקבוצות הגדולות שבאמת ימלאו את החדרים וימלאו את המלון. מדובר בשינויים משמעותיים. אלפי עובדים בענף התעופה והתיירות כבר שנתיים כמעט לא עובדים, חלקם מובטלים, חלקם עדיין בחל"ת גם בשלב הזה. ייתכן שהשינויים האלה, שמקילים גם על הישראלים אבל גם על התיירים שלא נמצאים כאן כל כך הרבה זמן, באמת יתחילו לעשות את ההבדל, אבל צריך לזכור שהקורונה עדיין כאן וכבר הרימה את הראש יותר מפעם אחת. עכשיו נצא להפסקה אחרונה ואחריה. אם אתם חושבים שהקפה שאתם קונים ליד הבית שלכם יקר, אז במסע שלי בעקבות הקפה הייתי בבית קפה בתל אביב שמוכר כוס קפה אחת ב-40 שקלים. הפסקה קצרה, תכף חוזרים. מה נותנים היום? מתי? היום. בערב. מתי? אחרי ספציפית, החדשות. אחרי החדשות יהיה זהו זה. קרי ידע. היום אחרי החדשות. היום, בן אמר. יום חמישי. יום חמישי. יום חמישי אחרי החדשות. התוכנית בחסות. רייזאפ, שירות דיגיטלי מהפכני שמאפשר לשלוט בהוצאות בצורה פשוטה וחכמה. רייזאפ. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. ביטחון חשוב לי, אבל רציתי יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. כל פתרונות המימון לרכב. מימון. מ-20,000 שקלים ועד מימון מלא. מימון. כל מוביל, כל מימון. סובלים מבריחת שתן, תחבושות ותחתוני ספיגה בריז, ליותר שעות של שקט. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! אתם לא עשיתם כלום. זה הוא שהטריד אותי מינית. זה הוא שנגע בי. זה הוא שהמשיך להתנהג ככה גם כשכולם ידעו. אתם? אתם לא עשיתם כלום. אתם לא עשיתם כלום. אתם לא עשיתם כלום. כשאתם לא עושים כלום, אתם מאפשרים לזה להימשך. אל תתעלמו מהטרדות מיניות במקום העבודה. מידע באתר הרשות לקידום מעמד האישה. את המקום הזה מעט מאוד אנשים מכירים. בואו ניכנס. וואי, איך הוא לוקח אותנו למקומות של הלוקלס, והעברית שלו מעולה. תגידי, את זוכרת שאנחנו בארץ, נכון? בסדר. רק הגעתם לעיר אחרת וכבר אתם מרגישים תיירים. משרד התיירות מזמין אתכם לגלות את ישראל היפה וליהנות ממגוון סיורים ודרכים חינם בערים ובאתרי הטבע. היכנסו עכשיו ל-imakafisrael.co.il וצאו לסיור חינם עם מורה דרך. משרד התיירות. יש כאן המון ישראלים. חזרנו. מלבד המתיחות באוקראינה, מחירי הדירות שעולים והתיירים שאולי חוזרים, קרו היום עוד כמה דברים כלכליים. הנה חמישה מהם שרק רצינו לוודא שלא פספסתם. מעט הגבלות הקורונה שעוד נותרו בישראל בדרך להיעלם. בדיון הבוקר עם בכירי מערכת הבריאות, ראש הממשלה נפתלי בנט החליט שלא להאריך את התו הירוק. הוא ימשיך לחול רק בבתי אבות, בתי חולים ובמסגרות של אוכלוסיות בסיכון. שרת הפנים איילת שקד אמרה היום בראיון לוויינט שהיא מבקשת מעובדי מרשם האוכלוסין שתחת אחריותה לעבוד גם בימי שישי. זאת נוכח הביקורת הציבורית הרחבה על הקושי להזמין תורים לצורך הוצאת דרכון ושירותים אחרים.
קורבנות השואה יקבלו יצירות אומנות שנבזזו מהם בשווי מיליוני דולרים. הדתה הצרפת אסרה על הורדת יצירות שתלויות במוזיאונים. כעת, לאחר תיקון חקיקה, 15 יצירות שנבזזו, בהן ציורים של גוסטב קלימט ומרק שגל, יוחזרו לבעליהן. אוניברסיטת בר אילן תעניק NFT, יצירות אומנות דיגיטליות וירטואליות, למי שהתקבלו לשנת הלימודים הקרובה. היצירות מבוססות על דמותם של סטודנטים וסטודנטיות שונים בבר אילן, בניסיון, סוג של יצירתי, למשוך את הצעירים. חברת דיסני מתכוונת להקים שכונות מגורים בערים שונות בארצות הברית. נשבעים לכם, אנשים יגורו בשכונות של דיסני. השכונה הראשונה תוקם בעיירת נופש בקליפורניה, והיא תכלול אחוזות ובתים פרטיים, וכן אזור שיוגבל לבני 55 ומעלה. עכשיו בואו נדבר על השכנים שלנו, והפעם על השכנה שלנו בצפון מזרח, סוריה. למרות מלחמת האזרחים, סוריה עדיין איתנו, אם כי הכלכלה שלה די מקרטעת. כעת, בעקבות צעד די נועה של הממשלה, מתלקחת במדינה סוג של מחאה חברתית. בואו נגיד עכשיו שלום לכתב העולם הערבי שלנו, רואי קייס, ערב טוב רואי. שלום שאול. אז מה הצית את הסוג של מחאה הזאת ובאיזה אזור זה קורה? כן, אז קודם כל זה מאוד מעניין, באמת זה קורה באזור סווידאר הדרוזים, אזור שצריך לומר שהיה מאוד נאמן לאסד במהלך מלחמת האזרחים, יש שם בערך יותר מחצי מיליון בני אדם, רובם מהעדה הדרוזית, שבדרך כלל שומרת על ניטרלית ונאמנה למשטר, וזה קורה, צריך לומר, אנחנו רואים את המחאות האלה בשבועיים האחרונים, בגלל החלטה שנויה במחלוקת של הממשלה, לקצץ באופן הדרגתי בסובסידיות של האזרחים, זה אומר סובסידיות שמדובר על מוצרי יסוד כמו לחם וגם תוצרי אנרגיה כמו דלק וסולר, והאזרחים שם מרגישים, אנחנו היינו נאמנים לאסד, וכך הוא למעשה מחזיר לנו במרכאות, כלומר, לא מתגמל אותנו. אני רוצה להראות לך בהקשר הזה את הקולות משם, כנגד המשטר הסורי, קולות מאוד חריגים, שמזכירים את מה שראינו לפני 11 שנה, באביב הערבי. הנה. מה שנקרא ככה, באמת עושים מחאה חברתית על יוקר המחיה. על איזה סובסידיות אנחנו מדברים? זהו, אז תראה, אנחנו מדברים על הקיצוץ של המשל הסורי, הוא קיצוץ מדורג. הם למעשה לא רוצים ללכת עד הסוף. אנחנו רואים את הנתונים ככה על המסך. מדובר ב-600 אלף משפחות שאיבדו את הזכאות שלהן לסבסוד. כמו שאמרתי, מוצרי יסוד וגם מוצרי אנרגיה, זה 15% מכלל המשפחות שנמצאים באזורי השליטה של המשטר, שלא שולט על כלל סוריה. עכשיו, רק כדי להבין מה זה עשה, תראה למשל את המחיר של הלחם, קפץ פי 8. עכשיו, זה נראה לנו אולי מעט, אבל תראה את המשכורת הממוצעת של סורי, 40 דולר. בחודש. ולכן, אתה יודע שזה קופץ כל כך, קופץ בפי 8, זה משמעותי כל כך, ולכן כשאנחנו מחברים את הנקודות, אנחנו מבינים את המחאה הזאת. אז מה למעשה קורה עכשיו במחאה הזאת בסווידה? אנחנו רואים איזושהי הפוגה, כי יש איזשהו מסע ומתן בין ראשי המחאה לבין המשטר הסורי, שעזרים לשם כוחות מתוגברים כדי לנסות ואתה יודע, להשתלט על המצב. אבל אנחנו שוחחנו עם עיתונאי שם בסווידה, והוא אומר לנו, זה ממש לא נגמר, זו רק ההתחלה. בוא נשמע את הדברים שלו, כמובן, בעילום שם. أنا أعتقد أن النظام قادر على تنفيذ أي مطلب من المطالب التي قدمها المتظاهرون. النظام مفلس لا يمتلك حلولا أبدا للوضع الذي أوصلنا إليه. ما يميز تظاهرات السويداء الحالية هم مجموعات من رجال الدين الشباب. יום אחד אני אבין רואי איך אתה יוצר קשר סתם ככה עם עיתונאים סורים. לפני שאנחנו מסיימים אני רוצה להבין אחד, עד כמה זה מוגבל בהיקף שלו, או האם זה נורא נרחב, ולאן זה הולך לדעתך? תראה, זה עדיין מוגבל, זה עדיין לא נרחב משמעותית, אבל אני כן אגיד לך שאנחנו כן מזהים בשנה שנתיים האחרונות, כן ציסה באזורי השליטה של משטר אסד סביב הסיפור הכלכלי, כי המשטר לא מצליח לתת מענה, ומצד שני הוא צריך להביא איזה שהם מקורות הכנסה. אני רק לסבר את האוזן, התקציב הסורי הצטמק ב1.5 מיליארד דולר בתוך שנה, כלומר כדי להבין עד כמה המצב קשה, וגם אני חייב להגיד לך שישראל נכנסת לסיפור הזה, השייח מואפק טריף, ראש העדה הדרוזית בישראל, ביקר במוסקבה, נפגש עם בכירי הממשל
הממשל הרוסי בניסיון לדבר על המצב של הדרוזים במדינה וגם בסווידה. רוסיה, נזכיר, חברה מאוד טובה של המשטר הסורי, וזה כבר יוצר איזושהי תחושה אצל כלי התקשורת שמזוהים ממשטר עשה בחיזבאללה, שהנה ישראל מתערבת, רוצה למעשה לדרדר את הדרוזים נגדנו בסווידה, או מתערבת, אתה יודע, תמיד איכשהו האויב הציוני במרכאות, גם קשור לתחלואים הכלכליים במדינות השכנות. אני חייב להגיד שאני באמת עדיין בהלם שהכלכלות של סוריה ולבנון הן עדיין איתנו, מדינות שלא ברור איך עדיין מדינות. רועי קייס, כתב העולם הערבי שלנו, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו חוזרים לפינה שלנו, משחקי הביס. והפעם, החלק השני שלנו במסע אל אחורי הקלעים של כלכלת הקפה. והפעם, איך ההתנגדות לקפה הממוסחר, הגנרי, הולידה תנועה של בתי קפה חדשים, קטנים, כאלה שלא רוצים בכלל להפוך לרשתות ענק. חלקם קולים את הקפה במקום, חלקם מקפידים להביא את הקפה הכי איכותי בעולם, לאנשים שמוכנים לשלם עליו לא מעט, אפילו 40 שקלים לכוס. הנה. אם לקוח רוצה לשתות את הכוס שאני אכין לכם עכשיו אצלנו, כן. הוא יצטרך לשלם עליה 40 שקלים. 40 שקלים לכוס קפה? כשאתה אומר כוס זה נשמע... זה קצת לגמד את זה. אוקיי. אבל זה 220 מיליליטר שאנחנו לוקחים אותך לחוויה, להרפתקה. אוקיי. יש לכם בבית מכונת קפה? אם כן, תשאלו את עצמכם שנייה איך היא הגיעה לשם. איך בתור עשור ומשהו עברנו מלהיות עם ששותה קפה נמס מקופסה וקפה שחור במילואים, לעם שמחזיק מכונות קפה בבית. חלק והרעיון ומשהו שוק הספיישלטי מציע לצרכנים זה איזשהו סוג של נוסטלגיה כזו קולינרית, פרשנות מחודשת, משהו של יכול להיות מאוד עשיר, וגם הרעיון של לחזור לצרכנות טבעית יותר. בחלק הקודם של המסע שלנו בעקבות הכלכלה של הקפה, נועה ברגר, דוקטורנטית לסוציולוגיה של הקפה, הזמינה אותי לראות איפה הכל התחיל. הפעם היא הזמינה אותי לכוס קפה. איפה אנחנו נמצאים עכשיו? אנחנו נמצאים בבית קפה, okay. בשם House of Coffee, שבעצם הוקם לפני משהו כמו שנתיים. מה שמאפיין אותו הוא שחלק מז'אנר שאנחנו מכנים אותו הגל השלישי של הקפה, או תנועת הספשלטי קופי, יחס לקפה ששם דגש על איכות, על ארטיזנליות, וגם על איזושהי חוויה שאתה מקבל עם הקפה, מעבר לקפה עצמו. כשאני הולך לבית קפה רגיל, לצורך העניין, ומביאים לי קפה, איזה כלייה הקפה הזה עובר לעומת הכלייה שהקפה הזה עובר? אז תחשוב על זה כמו בשר, אוקיי? Okay? בבשר יש לך רייר, ויש לך מידיום, ויש לך well done. אוקיי. Okay. אם אתה עושה את הבשר, צולה את הסטייק רייר, יהיה לך יותר טעם של בשר, okay. נכון? כן. Okay. אם אתה עושה אותו well done, יהיה לך טעמים של... שרוף. שרוף, חמוך, קרמל, אותו דבר עם קפה. כשאני הולך לסתם קפה, אז אני מקבל קפה בכלייה גנרית לצורך העניין? ואז... אנחנו נקרא לזה כלייה כהה. ה-well done של הקפה. הרעיון מאחורי זה הוא לבטא, אנחנו קוראים לזה בעגה המקצועית, את הטרואר של הקפה, זאת אומרת שוב תמה טרואר. זה איזשהו שילוב של מאפייני אקלים, של אדמה, כאילו טעם המקום. נגיד שמפניה הוא יין שמבטא טרואר מסוים, את הטרואר של מחוז שמפניה. וואלה. וואה. מה אנחנו תואמים? אנחנו תואמים משקה בשם פלט ווייט. מה זה? זה בעצם סוג של קפוצ'ינו, okay. רק שהיחס בו הוא קצת שונה, שליש, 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 חלב, קצף, אספרסו. משקה שהומצא באוסטרליה, ומאוד מאפיין את הגל השלישי של הקפה. אוקיי, okay. אני אומר מראש, אני לא אוהב קפה, זה לא, כאילו... אתה ממש לא חייב. זה לי טעים או... קשוח לך. משהו גם לא רותח. ביחס לזה שאני לא אוהב קפה, זה די נחמד. זה מעניין, נכון? כן. זה מהקטע, זו חוויה. כן. מעניינת. איך הגענו לזה? איך הגענו לזה שאנשים רוצים ומוכנים לשלם יותר בשביל לקבל את המילה הזו בצרפתית שאני לא יודע להגיד, ולא סתם קפה? הגל הראשון של הקפה היה בתחילת המאה ה-20. הקפה הפך להיות משקה להמונים, אבל לגמרי גנרי. משהו שקונים בסופר, לרוב כבר מוכן לשתייה. בשנות ה-60, בתור תגובת נגד, התעורר הגל השני של הקפה. ההיפים והביטניקים רצו לשתות קפה נורמלי. הראשונה שהתחילה עם הטרנד הזה בארצות הברית הייתה, תאמינו או לא, סטארבקס. היא זו שהתחילה את טרנד הקפה ספשלטי בארצות הברית. אבל מרוב שהיא הצליחה, היא התמסחרה. ואז היא זנחה את הדגש על איכות הקפה לטובת דברים כמו סוכר ושואו שלם. וכך היא הפכה להיות מלכת המיינסטרים. ואז, בעוד תגובת נגד, נולד הגל השלישי של הקפה. בתי הקפה הקטנים שימכרו לכם קפה איכותי ביותר, שגם יעלה ככה.
אז הגל השלישי בעצם אומר, אנחנו נתחיל איפה שסטארבקס התחילו, שמים דגש על איכות, שמים דגש על החקלאי, משכנעים גם את הצרכנים לשלם קצת יותר, אבל מה שונה? הסקייל. זאת אומרת, אנחנו לא נהפוך למפלצות מסחריות, והקפה והבריסטה יישארו במרכז. כמה ביקוש יש לזה? זה אחוז מאוד מאוד קטן מהקפה שנצרך בעולם. אוקיי, אמיר, מה אתה הולך להכין לנו? נכין לכם קפה פילטר. אוקיי. קפה פילטר זה לא כזה של פעם, שזה כאילו הפוש? זה מאוד של פעם, כמו בסרטים האמריקאים האלה, שעושים ריפיל של קפה דוחה, סליחה על הסרטים. כן, בדיוק. אמא שלי הייתה מכינה קפה פילטר, פתאום אני נזכר, וזה היה אירוע. היינו קונים פילטרים. נכון. אז אנחנו לקחנו את זה לקיצון. אוקיי, אז אתה הולך להכין כוס קפה לבן אדם שאין לו שום עמת מידה של קפה, רק שתדע. נכון, ואתה לא תאמין שאפילו הלקוח הכי גנרי שאתה יכול לדמיין, גם מוכן לשלם על זה, וגם יכול מאוד מאוד ליהנות. יאללה, בוא נחליט. אז אנחנו יורדים פה לרזולוציות מאוד נמוכות, גם במתכון וגם בכל ההכנה. זה מאוד מדויק, עם פולי קפה סופר מיוחדים. זה מפאנה. זן גיישה. המקור שלו הוא באמת מגיישה וילג' באתיופיה. אנחנו טוחנים בין 16 ל-16 וחצי גרם קפה. מיישר אותו, אנחנו משתמשים בפילטר קוטנה מיפן, בצפיפות ספציפית. ועכשיו זה עניין של יחסים בין זמן ומשקל של מים. התהליך עצמו הוא כ-3.5 דקות. אוקיי. ובסוף אני רוצה לקבל כ-220 גרם נוזל. נתחיל את הסטופר. יש לך סטופר בשביל להכין את הקפה? כי אם אתה לא... מאוד מאוד מדויק, הוא מגיב מאוד מהר. זה מאוד מלחיץ אותי, משהו. לא, לא, חלילה, אל תלחץ. אז כמוך אני גם לא חבבתי קפה בצורה קיצונית. אוקיי. עד ששתיתי קפה ששינתה את חיי בהונג קונג, ואמרתי, אוקיי, ככה זה צריך להיות. אשכרה. אז אשתי ואני ראינו באמת בעולם את הספשיאלטי קופי מתפוצץ. כן. ואמרנו שיש לזה... יש לזה מקום בעיר כמו תל אביב. כן. יש לזה קהל. כי מה? כי יש פה אנשים שישלמו 40 שקל לכוס קפה? לא, כי יש פה אנשים עם פינס, יש פה אנשים עם טעם טוב, ויש פה אנשים ששותים הרבה קפה, אז למה שהם לא יחוו משהו אחר? אז אני רוצה לשאול אותך שאלה שאני בטוח שהיא בראש של הצופות והצופים, תוך כדי שאתה מכין את הכוס הזאת. זה לא פשוט פלצני וזהו. אפשר להסתכל על זה ככה, אבל בסוף מה שמכווין אותנו פה זה מאוד בינארי. האם זה טעים או לא טעים? אוקיי. אם זה טעים, זה שווה את כל התשומות האלה. אם זה לא טעים, זה לא שווה. אוקיי, יאללה. צ'ירז. תודה רבה. או, וואו. איפשהו בין קפה לתה, אפילו משהו עם רמזים. כאלה של כהל, הייתי אומר. זובב את זה קצת בפה לפני שאתה בכלל תרגיש דברים משוגעים. אני הלקוח הכי מבוזבז שלך. אתה בחיים לא בזבזת משהו איכותי על בן אדם כל כך לא קשור למציאות. אני פשוט לא יודע להשוות את זה לשום דבר. מעולה. גם אם לא תשתו כוס קפה פילטר ב-40 שקלים, תנועת הספשיאלטי קופי שולחת גלי הדף שבסופו של דבר ישפיעו גם על הקפה שאתם כן שותים. מה שמתחיל בחבורה של קופי גיקס, זולג משם לעוד אנשים שרוצים קפה ברמה גבוהה יותר, ובסוף מגיע גם לחברות הקפה הגדולות. טוב, אני לא יודע איזה מספר קפה זה שאנחנו שותים, אבל... אני חושב שזה הרביעי, ושאתה תחטוף שוק קפה בסוף היום הזה. וואו, אני לא מאמינה שלקחת עוד אחד. כל הכבוד. כל בשביל האומנות, בשביל הטלוויזיה. יום אחד, אם תהיה לכם מכונת קפה משוכללת בבית שעושה דברים משוגעים... יש לך ברבור. מה יש לי? קיבלת ברבור. קיבלתי ברבור. תזכרו איפה ואיך הכל התחיל. טוב, זה קצת טעים לי, כן. יואו, אני לא מאמינה. סוף טעים לך. אני בחיים משנה מוכר בעל קפה. אז קצת מאחורי הקלעים של הכתבה הזאת, אני לא שותה קפה בכלל, אני שותה רק תה. ובשביל לצלם בכתבה הזאת, במשך שעה אחת שתיתי 4 כוסות קפה, ואחרי זה ממש הרגשתי את הדופק שלי עולה, והיה לי קצת לא נעים. סתם, שתדעו. עד כאן משחקי הכיס לשבוע הזה. עד שנחזור בשבוע הבא, אנחנו מזמינים אתכן ואתכם לסרוק את הקוד הזה שמופיע כאן לידי, ולענות על הסקר שלנו, על עליות המחירים ויוקר המחיה. יש לנו שם גם שאלות חדשות, כך שאם עניתם כבר, נשמח שתעשו את זה שוב. הפעם, נשמח שתספרו לנו איך עליות מחירי הדיור משפיעות עליכן ועליכם ביום-יום. מיד אחרינו, מהצד השני, עם גיא זוהר, המשך צפייה, מהן. We'll be right back.